הגענו לאחת השקופיות החשובות ביותר בקורס. בבקשה להיות מרוכזים, זה הולך להגניב אתכם. אני אסביר את זה, זה ממש פשוט. מהלך מלכודת. ציד הסטופים, באנגלית סטופ הנט. סטופ הנט זהו הציד של נקודות הסטופ-לוס של הסוחרים. הוא מתבצע על ידי תיקון תנועת המחיר במהירות ופתאומיות כנגד התנועה הגדולה הקודמת, כנגד הטרנד. זה קורה כל כך מהר, עד כדי כך שאתה מאבד את כל הריכוז, זה מערער אותך, אתה לא מספיק להגיב בזמן, ולרוב מבצע את כל הטעויות שהדילר מצפה שתבצע ומפסיד את הכסף. החץ הכחול שאתם רואים הוא הסטופ הנט, התיקון של המחיר. בואו נבין איך זה עובד ומה הרעיון מאחורי זה. לסטופ הנט יש שני תפקידים. התפקיד הראשון, לפגוע לך בנקודת הסטופ, ולהוציא אותך מהטרייד הנכון והטוב שאתה נמצא בו. נזכיר שהסטופ לוס זו הפקודה שמגדירה כמה אני מוכן לסכן או להפסיד, או איפה אני רוצה לצאת מהטרייד במידה והטרייד הולך נגדי. אז אם הסוחרים נכנסים לטרייד שורט, והכניסו את פקודות הסטופ לוס שלהם כאן, כאן וכאן, הדילר רואה את זה. הוא מתקן את המחיר בחזרה ובמהירות כדי לפגוע להם בנקודות האלה, לנקות את השולחן ולקחת להם את הכסף. עכשיו מכיוון שרובנו חושבים אותו דבר, או למדנו מאותם קורסים, רובנו נמקם את נקודות הסטופ בערך באותו מקום. 5% תיקון, בלה בלה בלה. הדילר יודע ורואה את זה. ועכשיו יש מיליוני דולרים בנקודות הסטופ באותו הטווח. הדילר מלקק את השפתיים, מתקן לשם את המחיר ולוקח את הכסף. וככה זה ממשיך. המחיר חוזר לכיוון התנועה המקורית, הסוחרים מסמנים את נקודות הסטופ שלהם, ובום, תנועה חדה ומהירה לקחת לכולם את הכסף. אז אמרנו, תיקון המחיר נועד בשביל לפגוע בנקודות היציאה, הסטופ, ולסגור את הטריידים הפתוחים. התפקיד השני הוא לגרום לך לחשוב שהמחיר משנה כיוון, ולהכניס אותך לטרייד לא טוב נגד התנועה האמיתית של הדילר. שמתם לב שהחץ הכחול השני היה יותר גדול ועוצמתי מהחץ הראשון? זה נועד לבלבל את הסוחרים, ומי שלא מכיר את השיטה שלנו, בטוח יתבלבל. כאשר המחיר עולה בחדות ובמהירות, מוציא אותך מהטרייד הקודם, הוא מבלבל אותך. בגלל גודל ומהירות התנועה, הוא גורם לך לחשוב שהוא שינה כיוון, ולהיכנס לטרייד חדש בלונג. עכשיו אתה, כדי להחזיר את הכסף המופסד, בטח שתיכנס לטרייד החדש, אבל זו הייתה מלכודת. כאן בקורס אני אלמד אתכם איך להבדיל בין מלכודות הסטופ הנט לבין שינוי הכיוון האמיתי של המחיר. אז אחרי שהדילר לחד מספיק סוחרים בלונג, הוא מוריד את המחיר בחזרה, לוקח לכולם את הכסף, וממשיך את התנועה הגדולה. לכן הסטופ הנט הוא גם מהלך מלכודת. אז לסיכום, כל תיקון מחיר כנגד התנועה הגדולה הוא סטופ הנט, והוא נועד להוציא את הסוחרים מהמשחק. רק ככה הדילר מייצר לעצמו את הרווח, מנקה את השולחן מכל הפוזיציות והטריידים הפתוחים. ככה זה עובד. אין עוד שום הסבר אחר למה הגרף של המחיר זז בצורה הזאת. וככל שיותר מהר תבינו ותפנימו, ככה יותר מהר תוכלו להימנע מטעויות ולהפסיד את הכסף. יותר מזה, כאן בקורס שלי אני אלמד אתכם איך לנצל את המהלכים של הדילר ולהרוויח הרבה מאוד כסף.